מנכ״ל ומייסד אפרייט, נכון? כן. וזה מה ש... זה הדבר ששמת על אורלי, אני בגלל הז'קט התקשנו ו... אז אני אראה לכם אותו. כן. הדבר הזה. זה הפלא. אוקיי. אתה מדביק את זה לגב. כן. נכון? זה בעצם מכשיר חכם וקטן שמאמן אותך להיות זקוף. הוא נצמד לגב. אני כל כך צריך את הדבר. וכל פעם שאתה שפוף, הוא רוטט ומזכיר לך להתיישר. נכון. היופי הוא שבזמן מאוד קצר, בעצם 5 דקות עד שעה ביום, 2-3, הוא משנה את כל הרגלי היציבה שלנו. כן, מרוב פחד אני לא אתכופף לקשור נעל, זאת אומרת, זה... כמה זה נוח על הגב הדבר הזה? אני לא מרגישה את זה על הגב. את לא מרגישה את זה? לא מרגישה את זה. אני בגלל זה אני גם שוכחת שיש את זה, ואז בהתכופפות פתאום... זה באמת, תן לי רגע להרגיש? אוקיי, זה נורא נעים וקל. כן. בלתי מורגש. מדביקים את זה ממש לגב או לחומצה? כן, כן, לגב, ככה. אתה פשוט כמו שאני עושה עכשיו, אני שם אותו. על הגב, הוא מגיע עם מדבקה. אפליקציה, נכון? כן, הוא מתחבר לאפליקציה שבונה תוכנית אימון אישית לכל בן אדם. יש משהו שלא מתחבר לאפליקציה? יש איזשהו דבר בעולם שלא מתחבר לאפליקציה? האמת היא שיש לזה כל כך הרבה יתרונות, שזה חכם פשוט, כי ככה אנחנו יכולים לבנות תוכנית אימון אישית לכל בן אדם, בהתאם לפרופיל שלו, גיל, משקל, גובה, ואנחנו מוליכים אותו במשך 2-3 בתהליך שהוא בעצם משנה את הרגלי היציבה שלו. עכשיו, זה משהו שאני חושבת כדאי היה להצמיד לכל תלמיד בבית ספר, אבל זה לא מיועד למסה כזאת, נכון? זה גם מגיל צעיר ועד, יש לנו אנשים בני 80 שמשתמשים בזה, והרעיון הוא בעצם שהיום ישיבה שפופה זה הסיבה מספר אחת לכאבי גב בעולם, וזה הסיבה מספר אחת למוגבלות, דיסביליטי בעולם. אנשים לא מכירים את זה. מה זאת אומרת, זה גורם לפריצות דיסק ודברים כאלה? זה הסיבה העיקרית לפריצות דיסק ולכל התחלואי הגב שאנחנו... משהו כמו 110% מהאוכלוסיית העולם סובלת מכאבי גב, נכון? זה... יותר כאבי גב מאנשים. אתה לא רחוק, אבל שנה שעברה 1.7 ביליון אנשים בעולם סבלו מכאבי גב, דיווחו על כאבי גב. הנתונים הם נוראים והם גם רק הולכים ומחריפים בגלל הסמארטפונים שאנחנו יושבים שופים כל היום. כמה עולה? המכשיר עולה $129 או 599 שקלים, כמו שני טיפולים. לא זול. הוא לא זול, אבל יש פה באמת טכנולוגיה מאוד מתקדמת. עכשיו, תוך כדי השיחה, הבן שלי מסמס לי שאני רוצה את זה מתנה. $129 אבל. 600 שח. אולי במקום מתנה מחול, אולי זה, מתי היום הולדת שלו? שם מתנה לכל הילדים, הם יעבירו את זה אחד לשני. רגע, כמה זמן עושים את זה? אתה משתמש עם זה במשך 2-3 שבזמן הזה אתה משנה את הרגלי היציבה. ו? ואחר כך אתה פעם בשבוע, פשוט כמו כל הרגל שאתה מקנה לעצמך, לשמר אותו כמו דיאטה, כמו אימון ספורט, פשוט צריך להמשיך חצי שעה פעם בשבוע, וזה משמר את ההרגלים. זה המצאה ישראלית? זה המצאה ישראלית, זה אפילו היום נמצא בפיילוט בקופת חולים בארץ, בקופת חולים לאומית, בבית חולים אסותא. חצי קונים, אני חצי אתה, אני קונה לך את זה. תודיע לי ל... הוא צריך לשבת על זה זקוף ולחשוב. אז גם קופת חולים מתחילה את זה, המצאה ישראלית, מי הוא הממציא? אני בעצם התחלתי עם זה. זה אתה? כן, הרעיון היה שבעצם אימא שלי אישה שפופה. נמכר המכשיר. כן. וחיפשתי משהו קטן וחכם שיזכיר לה להיות זקופה, ומזה התחיל הרעיון בעצם. אוקיי. גאוני, יפה, 600 שקלים, לעולם לא תתכופפו יותר. אם יש לי כאבי גב, תהיה לי הנחה? אז... סתם, אני שאלתי פירומו. דרך אגב, אבל זה מצוין לכאבי גב גם. אני, אם תמיד הפסיקו לי כאבי הגב, שהפסקתי לעשן. כן? כן. לי אתה סיפרת שכשהפסקת ללכת עם ג'ינס. שפסקתי לעשן, לא. ולכן אפשר לך להופיע עם טרנינג וכל מיני אירועים. מישהו אמר לי, זה מדקר סיני, תוריד את הג'ינס, סיבה זה. זה לא עזר. חזרתי, לא, זה לא עזר. אז למה אתה מסתובב עם נכנסיים האידיוטים האלה? כשהפסקתי לעשן בניתוח לאחור ברצינות עכשיו, כן. כשהפסקתי לעשן, הפסיקו לי כאבי הגב. האיומים שהיו לי. שנים כבר הוא מוכר לי את האשליה הזאת. כמו תכף נעשה חשבון, נסגור את כל העניינים. איפה קונים את זה? קונים את זה באתר שלנו, באמזון, ועוד מעט נתחיל גם להפיץ בחנות בארץ. ומיד פה, מיד אחרי. אבל אנחנו עכשיו לישראלים עושים שילוח בחינם. נהדר. שלח לי אחד. פרסומות אחרונות לשאלה.